שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. תמיד השם רוצה לעזור לנו, שהוא רוצה להביא שיפור בתוך חיינו. לא משנה כמה רחוק אנחנו מהשם, אם באמת אנחנו רוצים לשרת אותו, אם באמת אנחנו רוצים לעבוד אותו, השם שהוא יגיב כדי להביא שינויים, שינויים טובים לנו. זה בדיוק המסר שאנחנו לומדים מדוד במזמור מ. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב ספר תהילים ומזמור מ. מזמור נהדר. בבקשה, הפסוק הראשון. ספר תהילים, מזמור מ, ופסוק הראשון. למנצח לדוד מזמור, פסוק ב' כבו קוויתי השם. וכאן דוד אומר שיש לו הרבה תקווה רק במקום אחד. ואיפה זה? עם השם. למה? בגלל תקווה אמיתית אי אפשר למסור אותה במקום אחר, רק עם השם. ויש קשר כמובן בין תקווה לברכות השם. באמת, התקווה האמיתית היא הברכות מהשמיים, ואנחנו יכולים להשיג אותם רק על ידי האמת, ללכת לפי מה שכתוב בדבר השם, ללכת לפי המצוות, ללכת לפי הנבואות. להבין מה שהשם עושה בעולם הזה. ומה בעצם האתגר שלנו? לעזוב את המקשבות שלנו. לעזוב את החלומות שלנו. ולחפש את רצונו של השם עם שתי מטרות. ומה הן? קודם כל, לכבד אותו, לשרת אותו. ודבר שני, להיות ברכה למישהו אחר, כדי שהבן אדם אחר, שהוא ידע שהשם, שהוא אוהב אותו, ויש לו תוכנית טובה עבור חייו. אבל רק עם יחסים טובים עם הקדוש ברוך הוא, על ידי ברית, אפשר לקבל את הטוב מהשם. מישהו שהולך לפי המחשבות שלו, לפי מה טוב בעיניים שלו, בעצם אפשר להגיד באופן רוחני, האיש הזה בחושק. מה שאין כן, דוד. כל התקווה שלו לא נמצאת בעולם הזה, אבל בהשם. כתוב כאן, כבוא קוויתי השם, בגלל התקווה הזאת השם שהוא הגיב, כתוב כאן, ויית אליי וישמע שבתי. לכן במצב שדוד נמצא בו במשך זמן שהוא כתב את המזמור הזה, חיים לא היו פשוטים לדוד. הוא היה במצב קשה, כמו שכתוב כאן. לגבי כל הבעיות, כתוב בלשון של פסוק ב' וישמע שוועתי. לכן דוד, שהוא יודע משהו, כדי למצוא תקווה בהשם, מה בעצם הבסיס של דבר? אמונה בו. מי שהוא חייב להאמין עם השם, הכל אפשרי. שהשם אין סוף ללא הגבלות, לא משנה אם המצב מאוד מאוד קשה ואין לנו מישהו אחר כדי לעזור לנו. אם השם איתנו, לכן אנחנו יודעים, הישועה, הניצחון, כל זה בדרך. רק חייב להזיק במעמד שלנו, ביסודות שלנו. ומה כל זה? אמונה במה שהשם אמר לנו בכתבי הקודש. מי שהוא שמאזיק באמונה שלמה בהבטחות השם, עם הרצון להביא כבוד לפניו ולעשות את התוכנית שלו, אין ספק שהשם שהוא יביא שיפור בתוך חייו והרבה שינויים וגם שהשם יצפק לו כוח, וגם היכולת לראות את האמת בכל מצב, כדי לדעת מה לעשות ומה לא לעשות. לכן דוד כתוב כאן, והשם שהוא שמע שבתי. ומה בעצם הייתה התוצאה מזה? כמו שאני אמרתי לכם, דוד בזמן הזה, היה במצב קשה. כתוב כאן, בגלל התפילה, וגם, אני חייב להגיד לכם, הכוח, כוח נהדר, כוח מאוד מאוד חזק, הוא תפילה. מי שהוא, עם אמונה, לפנות אל השם בתפילות, הכל אפשרי. השם שלו יביא שינויים גדולים לאיש הזה. אבל כמובן, רק אם יש לו ברית עם השם על ידי משיח צדקנו, אנחנו נגיע לזה בסוף ההרצאה הזאת. אבל קודם כל, תסתכלו בבקשה לפסוק ג'. אני דיברתי על שינויים, והנה אחד. כתוב כאן, ויעלני מבור שעון. לכן זה כאילו שדוד, במשך זמן שהוא התפלל אל השם, שהוא היה בבור. וכתוב כאן, בור שעון. לפי הפרשנים, המילה שעון, אנחנו מדברים על רועש. ויש אלה שאומרים שדוד, שהוא היה במצב ו ו ומאוד מאוד קשה, זה כאילו שהוא היה בבר מים, והמים זורמים במהירות גדולה, וקשה להזיק במשהו. אבל בגלל תפילה, בגלל תקווה, בגלל אמונה, בגלל הרצון הנכון כדי לשרת את השם. לעבוד אותו, להביא לפניו כבוד, השם שהוא יעזור לנו. בדיוק כמו שהוא עשה עבור דוד. דוד זה כאילו שהוא היה בבור הזה, ומה קרה? ויעלני מבור שעון. וכתוב גם בפסוק הזה, מטיט היאבן. ומה בדיוק טיט היאבן? אנחנו מדברים על בוץ, בוץ עבה מאוד. ואני זוכר בנבואתו של ירמיהו, אנחנו לומדים שירמיהו, המלך בזמן הזה, לא אהב אותו. וגם כל הכוהנים, כל הנביאים, כל המנהיגים של, של ישראל, יהודה יותר מדויק, שהם לא אהבו את ירמיהו. מדוע? מפני שירמיהו הנביא שהוא דיבר את האמת והוא קרא לעם לחזור בתשובה אבל הם לא רצו בגלל זה כמובן אנחנו יודעים המשפט מהשמיים העונש החמור שהוא יבוא בגלל כל החדשות רעות אבל חדשות אמיתיות שירמיהו שהוא דיבר מה שהמנהיגים שהם עשו לימיהו, הם שמו אותו בבור, איפה שהיה הרבה בוץ. ומה קרה? שהוא שקע בבוץ, מאוד מאוד מפחיד. אבל מה שאנחנו רואים פה, עם דוד, באופן רוחני. דוד, שהוא חשב שהוא באופן רוחני, באותו מצב. למה? כתוב כאן, ויעלני מבור שעון, מטית היאבן, ויקם על סלע, סלע, אנחנו מדברים על יסודות טובים, משהו מאוד מאוד יציב, ומה זה? על דבר השם. לכן כתוב כאן, ויקם על סלע רגלי, כונן אשורי. ותשימו לב לסוף המשפט, איפה שכתוב, כונן השוראי. כונן השוראי זה בעצם וחיזק את צעדי. והנה האמת, השם שרוצה להביא אותנו למקום הנכון. לכן, אם אנחנו מוכנים ללכת איתו, ומישהו שואל את השאלה, איך לעשות את זה? איך ללכת עם השם? איך לקבל את העזרה ממנו? וגם ההדרכה, מאוד פשוט. מישהו חייב להתחיל עם דבר השם. לראות מה שהשם ציווה אותנו לעשות. המצוות. וכל דבר שאנחנו לומדים מדבר השם, אנחנו חייבים ליישם את זה בתוך חיינו, לא רק לפעמים, יום-יום וכל הזמן, כדי להיות איש נאמן, לא לחשוב לפי הרצון, לא ללכת בכיוון של העולם, כל זה שקר. אבל אם באמת אנחנו בכל ליבנו, אנחנו רוצים להיות איפה שהשם, שהוא ציווה אותנו להיות, השם באופן נשיא שהוא יביא אותנו למקום הזה. לא חייב להיות בפחד, לא חייב להיות בספק, השם שהוא נאמן. וכל איש ואישה לא משנה שום דבר אם באמת יש לו אמונה באלוהי ישראל וגם במשיח צדקנו, וגם שהוא קיבל את דבר השם כדבר אמיתי מהשמיים. השם שהוא יפעל בתוך חייו כדי לשים אותו במקום איפה אפשר לקיים את רצונו של השם. ומה זה בסופו של דבר? להיות ברכה לאנשים אחרים. ושוב, אנחנו נלמד יותר על זה בעוד כמה דקות. אבל עכשיו פסוק ד' וייתן בפי שיר חדש איזה סוג של שיר, שיר חדש, אנחנו למדנו ולמדנו. כל פעם שאנחנו רואים את המילה חדש בכתבי הקודש, אנחנו צריכים לחשוב על מלכות השם. כתוב על ידי רב יוחנן, במלכות השם הכל יהיה חדש. לכן המילה חדש תמיד מתייחסת למלכות השם. לכן פה כתוב, ויתן בפי שיר חדש. שיר, אפשר להגיד, אנחנו נלמד דרך חדשה כדי לעבוד את השם, להלל אותו, להביא לפניו כבוד, להיות איש ממש נאמן לכל התוכנית של הקדוש ברוך הוא, כל פרט בפרט. אם באמת יש לנו את הרצון הזה, השם שהוא, יביא שינויים גדולים בתוך כל מצב חיינו. אנחנו לא חייבים לחשוב אם כן או לא, בהחלט, השם יעשה כך. זה רק עניין של זמן. לכן כתוב פה, וייתן בפי שיר חדש, איזה סוג של שיר? תהילה לאלוהינו. ולמה דווקא תהילה? מה שדוד רוצה ללמד אותנו כאן, הוא היה במצב קשה. מישהו במצב קשה? הוא לא מרגיש, אין לו באמת היכולת לפעמים להלל את השם. מה יש לו? רק בקשות. תעזור לי, תביא לי שינוי, תטפל באויבים שלי וכל הבעיות בחיי. זה מה שאנחנו אומרים בזמנים קשים. אבל דוד, כן שהוא היה במצב קשה, אבל השם שהוא גרם שינוי. הוא שם אותו בסילה. זאת אומרת, היסודות טובים. עד כדי כך אפשר. יש לו שיר חדש, ומה אפשר לעשות עכשיו בגלל השינוי? אפשר תהילה לאלוהינו. ומעניין, כאן הוא לא אומר אלוהי, למה דווקא אלוהינו? והסיבה לכך מפני, שדוד על ידי הנאמנות שלו, שהוא שמח על השם, ואנשים ראו איך שהשם פעל בתוך חייו, גם הם רצו לעשות אותו דבר. לתת תהילה להקדש ברוך הוא, להודות לו לכל הדברים טובים, הברכות. ואפשר להגיד, בגלל דוד שהוא היה במקום הנכון עכשיו, והוא קיבל ברכות וגם כוח, מה שהוא עשה? מישהו רוצה לשרת את השם. זה בעצם קריאה כדי לברך את אנשים אחרים. ובגלל זה, אלה שקיבלו את הברכות, דוד רק כלי של השם. אבל עכשיו, דוד וכל הנשים הללו, מה שהם עשו? הם רצו להלל את השם. לכן כתוב כאן, תהילה לאלוהינו. ויש עוד דבר, כתוב פה באותו פסוק, חצי שני של פסוק ד'. יראו רבים, זאת אומרת, המון אנשים ראו אותו דבר. לכן כתוב כאן, יראו רבים ויראו ויפתחו בהשם. ועכשיו אפשר להגיד, בגלל דוד, שהוא קיבל עזרה מהשם, והוא קיבל את הנאמנות של השם בתוך חייו, וכל אנשים שהם ראו את השינויים, שינויים טובים. לא רק שהם גם רצו להודות להשם ולהלה אותו, כמו שאנחנו אמרנו, אבל מעבר לכך, יש עוד עוד שינוי, לא רק בחייו של דוד, אבל עוד אנשים. כתוב כאן שהם ראו כל זה, ובסופו של דבר אנחנו קוראים ויראו ויפתחו בהשם. עכשיו, בגלל דוד, ו ועבודת השם ש שבעצם קרתה בתוך חייו, יש עוד אנשים עם יראת השמיים. ו ואיך להבין את זה, יראת השמיים? זה בעצם לשים, לשים השם במקום הראשון, בסדר עדיפות שלנו. הוא הראשון. וכל דבר נוסף גם חייב להיות מתחת לרצונו של השם. זה לא רק שהוא ראשון, ואפשר עכשיו לשים כל דבר נוסף שאנחנו רוצים במקום השני ושלישי ורביעי, לא. הכל בעצם חייב להיות מתחת לרצונו של השם. אם יש משהו במקום החמישי שהשם לא רוצה, אי אפשר לשים את זה שם. הכל לפי הסדר שלו. מה שאנחנו לומדים, מאוד איש, מאוד מאוד נאמן, יוחנן המטביל, שהוא אמר משהו מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד נכון, ש שהוא אמר, אני חייב להיות פחות והוא יותר. לכן, כל זמן שאנחנו רוצים להיות פחות ולהיות יותר חזק בהשם, מה קורה? השם שהוא יעשה דברים גדולים, שהוא יתת לנו כוח וגם המשיכה על ידי רוח הקודש וגם חוכמה וגם היכולת להבין את הכל, כל דבר שאנחנו צריכים להבין כדי לשרת אותו. בגלל זה אפשר לעשות דברים גדולים ובסופו של דבר, כל התהילות, כל זה להשם. לא בשבילנו. הרצון שלנו להיות כלי, כלי, כדי להביא ברכות לפני השם, וגם תהילות ועבודת השם. לכן כתוב כאן, יראו רבים ויראו ויפתחו בהשם. לכן עוד אנשים בגלל דוד שהם בוטחים בהשם. זה הדבר הכי טוב, הביטוח הכי טוב. פסוק ה' אשרי הגבר אשר שם השם מפתחו ולא פנה אל רעבים. מה זה? רעבים, אפשר להבין את זה כאנשים חשובים, אנשים כביכול שהם אנשים חזקים. יש להם הרבה הרבה דברים, יכול להיות אנשים עשירים, אנשים עם סמכות בעולם הזה. לכן יש אפשר להגיד אפשרות. מישהו במצב קשה, מישהו שצריך עזרה, אפשר לפנות לאנשים גשמיים, אנשים שאנחנו חושבים, אה, ah, יש להם כסף. יש להם הסמכות בעולם הזה, לכן הם יכולים לעזור לי. זה בעצם שיטה אחת, שיטה לא טובה. מה יותר טוב לעשות? לא לפתוח בבשר ודם, אבל ברוח השם, בהקדוש ברוך הוא עצמו. לכן זה בדיוק מה שדוד, שהוא מלמד אותנו כאן במזמור שלו. כתוב כאן, אשרי הגבר אשר שם השם מפתחו ולא פנה אל רהבים ושטה חזף. לכן אסור לפנות לשקרנים, אלה שבעצם אפשר לסדר דברים, אבל לא לפי האמת, שהם רוצים לעשות דברים מתחת לשולחן. לא לפי משפט צדק. יש אנשים, המון כאלה בעולם הזה, ואנשים חושבים לפעמים בגלל הלחץ, בגלל שהם, אפשר להגיד, חסר להם הרבה. בגלל זה, בגלל הלחץ שהם פונים לדרך לא, לא נכונה. לאנשים שקרנים, אבל יש להם כוח, יש להם כסף. אסור לחשוב ככה. כל זה זמני. האזרח הזאת בעצם לא עזרה כדי לשים אותנו עם תקווה אמיתי. לכן דוד, שהוא אמר, אסור לחשוב ככה. ומה עוד? פסוק ו'. רבות עשית אתה, השם אלוהי. אם באמת מישהו פונה אל השם עם תקווה, עם אמונה. מה כתוב שם? השם. שהוא יכול לעשות דברים גדולים, כמו שכתוב כאן, רבות עשית אתה, השם אלוהי. לכן, דוד, עכשיו יש שינוי בלשון. לא כמו שאנחנו אמרנו, תהילה אלוהינו ברבים, אלוהים שלנו. עכשיו דוד, שהוא דיבר באופן אישי, הוא רוצה, אפשר להגיד, להעיד ל... שבאופן אישי, שהוא קיבל עזרה מהשם, שהשם שהוא עשה הרבה דברים עבורו. לכן כתוב כאן, רבות עשית השם, אלוה... השם אלוהי, באופן אישי. שהוא יכול להעיד על כל זה, נפלאותיך ומחשבותיך עלינו. מה כתוב כאן בסוף הפסוק הזה? עבורנו. מי שהוא שבאמת אוהב את השם ויש לו את הרצון להביא כבוד לפניו, השם שהוא יעשה, בדיוק כמו שכתוב כאן, הוא יעשה נפלאות. נפלאות, וגם המחשבות שלו עבורנו. זאת אומרת שהוא רוצה לעשות הכי טוב בשבילנו. למה? אהבה. למה? זה האופי שלו. הוא אוהב לברך. לכן מי שהוא שמאוד קרוב להשם, יש יחסים, יחסים חזקים איתו. אותו דבר לגבי האיש או האישה הזאת. כולנו, אם יש לנו ברית חזקה עם השם, יש לנו אותו אופי. יהיה לנו את הרצון לברק, לעזור, להביא את האמת להם, כדי שאפשר באופן אישי להכיר את השם וכמה נאמן הוא. לכן כתוב כאן נפלאותיך ומחשבותיך עלינו. אין ארוך עליך. זאת אומרת, אי אפשר להעריך את הטוב שהוא עושה עבורנו. אין סוף. והוא אמר, אגידה ואדברה עצ, עצמו מספר. הוא אומר, אני רוצה להגיד ולדבר לכולם. שהמספר של דברים טובים שדוד קיבל מהשם זה ללא מספר, זאת אומרת בלתי אפשרי לספור מספר ענק. ודוד שהוא לא יוצא דופן ב, במצב הזה, זאת אומרת השם לא הייתה לו יותר אהבה לדוד מאותנו, לא. השם שהוא אוהב כולנו באותה כמות אהבה. מה ההבדל? למה שדוד שהוא קיבל הרבה? בגלל דוד אהב את השם הרבה, וגם היה לו את הרצון לשרת אותו. לא לפי המקשבות שלו. אין, אין מקרה שדוד שהוא כתב רוב התהילים בספר תהילים. למה? כל הזמן פנוי שהיה לו, מה שהוא עשה, הוא חשב איך להעדות להשם. וגם לברך את השם לכל הדברים שהוא עשה עבורנו, עבורו. לכן אנחנו צריכים להיות ממש דומה לדוד. לכן כתוב פה בפסוק האחרון שלנו, זיבך ומנחה לא חפצת. מה שהשם רוצה זה לא קורבנות, אני לא אומר שקורבנות שהם לא טובים, לא אמרתי את זה. אבל אם אנחנו מדברים על הרצון של הקדוש ברוך הוא מראש, הוא לא רוצה קורבנות, הוא רוצה מישהו עם משמעת כדי לעשות בדיוק לפי רצונו של השם. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם. שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה. אם יש לכם שאלות או תרצו מידע נוסף, אפשר ליצור איתנו קשר בכתובת המופיעה על המסך. עד התוכנית הבאה, שאלו שלום ירושלים.